חבר'ה, אני מגיע אליי ה-One Plus One, זה סרטון אנבוקסינג של המכשיר. הרבה אנשים מדברים על האריזה שלו וכמה שיפה, אז חשבתי לתת איזה התייחסות גם כן. אז ככה מגיע ה-One Plus One באריזת קרטון. אתם יכולים לראות שיש כאן שפלופס כזה, שמושכים אותו, באריזה נפתחת, בואו נראה מה יש בפנים. אז כאן אני מעריך שהמכשיר נמצא. כאן יש עוד קופסה קטנה שהיא ככל הנראה המטען של המכשיר. זה חתיכת ספוג ומעביר מתאם לשקע ישראלי. קניתי את המכשיר הזה מאתר kulikun.com. יש באתר הזה תוספת, אפשרות של תוספת לביטוח מכס, מה שזה אומר בעצם שמוסיפים סכום מסוים, במקרה הזה שהוואן פלוס וואן מוסיפים כ-20 דולר ומבטחים בטט את המשלוח, ככה שאם תשלמו מכס הם בעצם ישלמו את הסכום בחזרה כשתביאו להם את הקבלה של המכס. אני לא שילמתי מכס, אז הכל טוב ויפה. זאת היא האריזה של הוואן פלוס וואן, אריזה באמת יפה. הוא נפתח מאוד דקה, מאוד מגניבה. בואו נראה מה יש לנו פה. איך פותחים את הדבר הזה? אוקיי, זה כמו ספר. כל זה רק בשביל לאחסן את המכשיר. זהו, זה ה-One Plus One. פעם ראשונה שאני מחזיק אותו עכשיו. מאוד מאוד דק, מאוד קל. המכשיר די גדול. היה לי בעבר Xperia Z, אז אני חושב שהוא אפילו יותר גדול ממנו, ו-Xperia Z אז נראה לי ענק בידיים. הוא קצת יותר גדול מה-LG G3, אבל המסך מאוד מאוד יפה. המכשיר מאוד אלגנטי, אין בו, מאוד נוח להחזיק אותו ביד. הרבה דיברו על החלק המחוספס שיש לו מאחורה. אני הזמנתי את הגרסה הסינית בצבע לבן ואני לא כל כך מרגיש על מה הם מדברים, אבל כן, זה מאוד מאוד נעים, מאוד. אני הזמנתי את הגרסה של 64 ג'יגה, אבל בגרסה הסינית אפשר לקבל 64 ג'יגה בצבע לבן. השאלה אם זה מגיע עם סיאנוגן מוד, תכף נגלה. בואו נראה אם אפשר להדליק את הדבר הזה. עשה רטט קטן. בגדול אומרים שצריך להתאים את המכשיר לפני שמדליקים אותו בפעם ראשונה כשמקבלים אותו. זה לא כזה רלוונטי, הם עושים את זה מסיבה פשוטה שכדי אנשים שיהנו מחוויית הסוללה המלאה בפעם הראשונה שמדליקים את המכשיר. אז לא אכפת לי להדליק אותו ככה עכשיו על הפעם הראשונה לפני שהטענתי. אני בעצם בוחר שפה כרגע. דו, אני אעשה את זה בגוגל אקאונט, בואו נעשה את זה אחר כך. SIM card, אוקיי, you need to refer to the SIM card instruction came with your phone. Set up your Cyanogen mode account, אז זה בעצם אקאונט גם ל-Cyanogen mode, מה שזה אומר שהמכשיר מגיע עם Cyanogen mode. קצת פחדתי בהתחלה שבגלל שזאת גרסה סינית זה יגיע בלי זה, אבל זה על הכיפאק. Location settings, GPS, Wi-Fi, בואו נדליק אותו, נעשה next. Location corner, allow going to location service to collect anonymous location data. מה זה? In a previous version of Android internet, actually, turn it back. טוב, לא יודע מה זה, אין לי כוח לזה. Personalize, use on-screen keys. נעשה... כן. Use Cyanogen mode theme, of course, next.
ועכשיו אנחנו בעצם נבחר שעה. נבחר שעה, צריך להיות ג'רוזלם, GMT פלוס 2. GMT פלוס 2, ג'רוזלם, A, B, C, D, E, F, G. ג'רוזלם. 21 לשני, נניח זאת השעה, מה השעה? נעשה את זה אחר כך. Congratulations, על הכיפק. Make yourself at home. Organize your space. Touch and hold background to manage wallpaper, widgets and settings. Okay. או, סוף כל סוף המכשיר עלה. בוא נוריד את מדבקת האחריות הזאת. תצוגה מאוד מרשימה. אני אייפוניסט, היה לי פעם אנדרואיד, חזרתי כרגע לאנדרואיד שוב, ככה שקצת קשה לי להתמצא פה. הוא מגיע עם וואטסאפ, שזה נחמד. בואו נראה איזה אנדרואיד יש לנו כאן. About phone. אז סיינוגן מוד ורז'ן 11, אנדרואיד 442, 3 ג'יגה זיכרון. איך אני מוודא שהדבר הזה יש באמת 64 ג'יגה? נלך לסטורג' ויש לי כאן 54 ג'יגה פנויים, שזה די מטורף כרגע יחסית לשנת 2014. האצבע שלי כן משאירה על המסך, כמו שאתם רואים, שאריות, אבל הזמנתי מגן והוא בדרך וזה יהיה על הכיפק. זה המכשיר בקצרה, זה היה רק סרטון אנבוקסינג. אני אפרסם בהמשך משהו קצת יותר מלא. בואו נראה רק את המטען. זה מודבק די חזק, נוציא את זה מצד השני. מתן חמוד, קטן. אבל בחיית רבק, אין כבל. אין כבל USB. אם אני אתן מעביר, אולי כאן יש עוד משהו, בוא נראה. אז זה הכבל של ה-OnePlus One. איכותי מאוד, כבל דק. כאן יש דבר כזה שאני לא ממש יודע מה זה, אבל מעריך שזה בשביל להוציא את הסים. וספר הדרכה. איך תפעל את המכשיר בסינית. יאללה, נפרסם בהמשך עוד סרטון. ביי.